זה שהם מצליחנים. למה, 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 למה זה מה שגורם להם לנזק? כי ברגע שאדם הוא פעם מצליח, פעם לא מצליח, או ברגע שאדם הוא בדרך כלל רגיל להיכשל, אז הוא לא מפחד לנסות דברים חדשים, כי הוא אומר, בסדר, לא, אני כבר רגיל להיכשל, מה יכול להיות? אבל ברגע שבן אדם הוא בן אדם מצליחן, הרבה פעמים ההצלחה, רצף ההצלחות של האדם גורם לכך שהוא יפחד לעשות דברים חדשים, מחשש שמו הוא יאבד את את ההצלחה, שמו הוא יאבד את רצף ההצלחה. והראינו שכל דבר ודבר טוב שיש לאדם בחיים, יש בדבר הזה גם דבר רע. כי הטוב שיש לאדם בחיים גורם לכך שאדם יפחד לאבד את הטוב הזה. וזה לא משנה מה זה הטוב הזה, וזה לא משנה אם זה טוב שצריך אותו, או טוב שכדאי שיהיה אותו, או איזה סוג טוב זה. עצם זה, נחדד קצירה יותר, עצם זה שטוב לך בחיים, זה עצמו בעיה. למה זה בא? כי עכשיו אתה מפחד לאבד את הטוב הזה. וזאת האמת. וגם אם בן אדם אומר, אוקיי, אז מה האלטרנטיבה? אז מה, שיהיה לי רע בחיים? יכול להיות שאין אלטרנטיבה, אבל בן אדם צריך תכף גם להגיד מה הפתרון, אבל מצד האמת, גם אם אין פתרון, צריך להסתכל האמת בעיניים ולהבין שמצד האמת, כל דבר טוב שיש לאדם בחיים, בעצם יש בזה גם דבר רע. כי ברגע שיש לך משהו טוב בחיים, זה בעצם אומר שאתה מפחד גם לאבד את את הדבר הזה. ככה זה עובד, אין מה לעשות. ועכשיו השאלה נשאלת היא, טוב, אז מה הפתרון? מה השלמות? מה אפשר לעשות? כי כל אחד רוצה שיהיה לו טוב, אבל מצד שני, כל דבר טוב שיש לך, הוא גם יוצר סוג של תלות רגשית בינך לבין הדבר, כי האושר שלך תלוי בדבר הזה. והשאלה היא זה בעצם, מהו אותו טוב שאם יהיה אותו לאדם, האדם לא יפחד לאבד אותו? כי כל דבר טוב שיש לאדם, כל דבר שהאדם רוצה אותו ויש את זה לאדם, האדם יש לו בעיה. בעיה, פחד, לאבד את מה שהוא רוצה. זאת אומרת, כמו שכשבן אדם רוצה משהו ואין לו את זה, יש לו בעיה, ככה גם בן אדם שרוצה משהו ויש לו את זה, יש לו בעיה. כי עכשיו יש לו בעיה, לא, הוא צריך לשמר את ערך הכסף, הוא צריך לשמר את ההצלחה. בן אדם שיש לו הצלחה, יש לו בעיה, הוא עכשיו צריך לשמר את ההצלחה. עכשיו, נכון שאפשר לקרוא לזה בעיה חיובית, ונכון שאפשר להמציא סיסמות כאלה ואחרות, אבל זה לא משנה את העובדה שברגע שיש לאדם הצלחה, הדבר הזה גורם לכך שעכשיו הוא צריך לשמר את ההצלחה. וזה עוד רצון, זה מגדיל את כמות הרצונות, מגדיל את כמות הפחדים, כי ככל שהטוב של האדם תלוי ביותר דברים, ממילא גם האושר של האדם יורד. ועכשיו נחזור לנקודה הראשונה, הדבר שאותו הכסף לא יכול לקנות לאדם, זה בעצם לפתור לו את הבעיה שהכסף קונה לאדם. כי ככל שיש לאדם יותר כסף, והפואנטה פה זה לא על הכסף שיש אותו לאדם, העניין פה זה על זה שהאדם מרגיש יותר טוב בגלל שיש לו יותר כסף. ככל שיש לאדם יותר כסף, וככל שהאדם מרגיש יותר טוב מכך שיש לו יותר כסף, ככה בתוך תוכו האדם מרגיש יותר רע מהפחד לאבד את מה שיש לו. ובשביל זה הקימו את חברות הביטוח, ובשביל זה יש ביטוח דירה, וביטוח כזה, ביטוח כזה, וביטוח כזה, וביטוח כזה. הביטוח, הרעיון של חברות הביטוח זה לנסות לפתור לאדם את הבעיה שהכסף קונה לו. והכסף לא יכול לקנות לאדם שקט נפשי מלאבד את הכסף. שום סכום של כסף בעולם לא יכול לקנות לאדם שקט נפשי מלאבד את הכסף, כי תמיד יכול להיות מצב שאדם יאבד את הכסף. פתאום יכולה להיות לאדם איזה צעה שכל הכסף לא יעזור לו, דענו ערך הכסף הלך לאיבוד. פתאום יכול לקרות איזה משהו שהכסף לא יעזור. עכשיו, כשיש לאדם כסף והוא הופך להיות יותר מאושר מכך שיש לו יותר כסף, בעצם העושר שלו הופך להיות תלוי בכסף, ואז הוא לא יושם עליו בשקט, כי הוא מעביר את נקודת החוזק שבו ממנו החוצה. נראה, במקום שאדם מתוכו יהיה לו שקט נפשי מתוכו, במקום זה יש לו שקט נפשי בגלל הכסף שיש לו בבנק, והדבר הזה בעצם גורם לאדם לחוסר שקט נפשי. ומי שרוצה עוד להסתכל על העניין הזה בעין אמיתית, הוא יראה שחלק גדול מהאנשים העשירים ביותר בעולם, או לאו דווקא עשירים ביותר, או חלק גדול מהאנשים העשירים בעולם, הם אנשים מאוד עניים. למה מאוד עניים? כי הם עניים מבחינה רגשית. עכשיו, מה זאת אומרת עניים מבחינה רגשית? לא הכוונה שאין להם עולם רגשי. הכוונה היא שהם זקוקים, הם עניים מבחינה רגשית, הכוונה היא שאין להם הערכה עצמית פנימית. זאת אומרת שהערכה עצמית הפנימית שלהם נובעת רק ממה שיש להם. מי שיסתכל יראה על הרבה אנשים מפורסמים, כשמוחאים להם כפיים, הם מרגישים בעננים. ברגע שמפסיקים למחוא להם כפיים, כמו שהיה לאחרונה מה שהיה,
שאותו אדם היה מפורסם וכו' וכו' וכו', והיה לו את הכסף, היה לו את הפרסום, והוא שהפסיקו לתת לו את הפרסום, הוא לא... הדבר הזה גרם לו לא לחפוץ יותר בחייו. והאנשים האלה הם אנשים מובללים. ולמרות שנראה שכולם מוחאים להם כפיים, הם מאושרים עד הירח, אבל האנשים האלה הם אנשים מובללים, הם אנשים שהם עניים. הם עוברים ברחוב, הם מקבצים נדבות, מי ימחא לי כפיים? וכל אחד שמוחא להם כפיים, זה כאילו שהוא נותן שקל לאותו אדם עני. כי הבן אדם אין לו שמחת חיים, אין לו משמעות לחיים, הוא לא יודע למה הוא חי, כי הוא כבר הצליח, ואין הרי שם שום דבר שאין בחיים הרגילים. ואהבת הקהל וכל הדברים האלה שהוא מקבל, זה מה שגורם לו לאושר בחיים, ובלי זה אין לו כלום, הוא בן אדם עני. ונכון שכלפי חוץ יש לו, אבל השאלה היא זה מה, כמה שקט נפשי יש לו בתוכו, כמה הוא בטוח בעצמו שהוא לא יאבד את מה שיש לו. ועכשיו השאלה נשאלת, טוב, אז מה עושים בעצם? מה הפתרון? והתשובה היא פשוטה. התשובה היא שבן אדם צריך להביא את עצמו למצב שתחוש... בן אדם צריך להקים מחברת ביטוח. כל בן אדם ובן אדם צריך להקים מחברת ביטוח, חברת ביטוח עצמי. בן אדם צריך לסדר לעצמו ביטוח, לבטח את עצמו נגד תחושת רע. מי שרוצה לא לפחד בכלל בחיים, מי שרוצה לישון בלילה בשקט כמו תינוק, או לישון בלילה בשקט כמו אבן שלא אכפת לה משום דבר, צריך להפוך את עצמו לחברת ביטוח. חברת ביטוח נגד תחושות רעות. מי שיצליח לבטח את עצמו ולהביא את עצמו למצב שבו הוא לא יוכל יותר להרגיש רע, בעצם בכך הוא מסיר מעצמו את כל הפחדים וכל החרדות בעולם. עכשיו, השאלה היא טוב, איך אני יכול לבטח את עצמי נגד תחושה רעה? ומי שיתבונן בדבר הזה יראה ש... יש רק מציאות אחת בעולם שבה אי אפשר להרגיש רע. מה זאת המציאות הזאת? מציאות שאין בה רע. אם אין בה מציאות רע, אז במילה אי אפשר להרגיש רע. זאת אומרת שלו יצויר שהיה לאדם איזה כפתור שכשהוא היה לוחץ עליו, כל תחושת הרע בעולם הייתה נעלמת והיה נשאר בעולם רק טוב. אז האדם היה צריך ללחוץ על הכפתור הזה, להפוך את העולם לעולם שיש פה רק טוב. ואז במילה האדם כבר לא יכול להרגיש רע. עכשיו השאלה נשאלת היא, טוב, איפה הכפתור הזה? איפה אותו כפתור שכשבן אדם לוחץ עליו, אז כל העולם הופך להיות, כל הרע שבעולם נעלם לגמרי. וכשאני אומר נעלם, אני לא מתכוון להגיד שנשאר בעולם רע ברמת הפוטנציאל. זאת אומרת, אני לא מתכוון להגיד שהעולם טוב, אבל עדיין יש פוטנציאל שיהיה רע. אני מתכוון להגיד מצב שבו אין רע, נגמר הרע בעולם, אין יותר רע בעולם. והשאלה נשאלת איתו, איך מוצאים עולם כזה שאין בו שום רע? והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. כי בעצם מצד האמת, בעולם שלנו אין רע. זאת אומרת, אם האדם...